אנחנו בטילית של האגם הכי גבוה בעולם, וככה זה נראה. זה אגב הפורטר של אנה שהלך למלא מים באגם, אל תשאלו אותי איך עושה את זה. זה אגם. זה החברים שעלו, עשו את זה, כל הכבוד. אני רוצה להגיד תודה לאלה, שבגללה סבלנו כל כך עד הדרך לפה, באמת מכל הלב, היה תענוג. לוטם. שלום. הנה אני, לא יודעת אם רואים אותי, אני באגם, זה אמיתי, אני פה. מי אותי גם? שלום. אני לא מאמינה שהגעתי עד פה, אבל אני פה, באגם הכי גבוה בעולם. בואי תעשי לי אחרון גם. מאיה, זה בגללך מאיה. ביי.